הסומבררו וכדור אליי. בבקשה, תביא לסדר. בבקשה. שחזור של השאר. אני אשחזר את זה, מה צריך יותר מזה? בשביל מקסיקו, כן. יש לנו כאן מצטמה במאי, והשואר שוודי כמובן. בואו ניתן שחזור. השוודי מולי, אני צריך לקחת פה מרחק. בצורה כזאת. קדימה, אתה מוכן? זה השוודי. נו. בקלאס. היה לי קלאס כשחקן. הופה! הופה! ברשת! ברשת!